זאת אומרת, ישבנו בבית והעבירות בחוץ ירדו, אבל העבירות בתוך הבתים עלו, אלימות בבית. וקמפיין חדש רוצה להגיד שגם אתה, גם השכן, גם ההורה, יכולים לשים לב למצוקות של ילד להתריע, בוא נראה את זה ביחד. ערן השכן היה זה ששמע את הצעקות. מי שעזרה לי זאת הייתה הגננת שלי אלה, ששאלה אותי למה אני כל הזמן לבד. מה שהציל אותי זה שהמדריכה מירי ראתה שאני עצובה. רועי המורה היה הראשון שהאמין לי. זו הייתה רופאת על שראתה את הסימנים על הגוף שלי. לקראת החזרה לשיבוץ. אנחנו מדברים בעצם עטילה על שיתוף פעולה בין משרדים על, כדי להגן על הילדים. גם בתקופת קורונה איתנו פרופסור קרמית קאץ, שהיא מובילת המיזם בית הספר לעבודה סוציאלית אוניברסיטת תל אביב. שלום לך. שלום, שלום לכם. אז מיזם מאוד מאוד חשוב, אנחנו יודעים, בטח בתקופה כזאת שכולם סגורים בבית. תסבירי בעצם מה זה הפרויקט הזה. אוקיי, אז בעצם אנחנו מצאנו את עצמנו בתקופת הקורונה, ואני מדברת פה על שותפות בחירות, עובדת סוציאלית לחוק נוער, חווה לוי ודרת וינדמן, מנכ"לית המועצה לשלום הילד, ומצאנו את עצמנו יושבות בתקופת הקורונה ודואגות מאוד לשתי קבוצות של ילדים. קבוצה אחת זה ילדים שאנחנו יודעות שהתחילה תקופת הקורונה, ואנחנו יודעות שהם נמצאים בבתים קשים, שבשגרה נמצאים בליווי ובתמיכה של עובדות סוציאליות. כן, זאת אומרת שזה בעצם פרופסור קאץ העצים את המצוקות, אז בתקופה הזאת בעצם אתם מתחילות לחשוב על הפרויקט הזה. מה קורה עכשיו אחרי שהקורונה כבר נגמרה והילדים מתחילים לצאת מהבתים? בדיוק, אז הקמפיין הזה, שאגב הסרטון המקסים הזה נעצר, נוצר בשיתוף פעולה עם שחקנים מתיאטרון גשר של בני נוער, ובעצם הרעיון של הקמפיין הוא תראו אותי. אנחנו בעצם מבקשות מכל המעטפת, אנחנו מאמינות שבמושג אחריות קולקטיבית, אם אנחנו רוצים להגן על ילדים, זה אחריות וזה תפקיד של כולנו. דמות אחת לא יכולה לעשות את זה. ולכן שכנים, מורות, גננות, רופאות ילדים, חיות טיפות חלב, כל אחד שרואה ילד, תעצרו. תסתכלו, תשאלו מה שלמה, תקשיבו למה שהילד אומר. הרבה פעמים יש לנו פנטזיה בראש, שאם על ילד עובר משהו, אז החשיפה שלו והסיפור שלו יהיו מאוד מאוד דרמטיים, אבל בפועל, ילדים נותנים לנו סיפורים כביכול נורא נורא קטנים, אבל מבחינתם זו זעקה. למשל, אם ילד מגיע לרופא ילדים, והוא שואל אותו, מי עשה לך את הסימן? והילד יושב ליד ההורה. הילד משפיל את הראש. מבחינת הילד הוא צרח, הוא צרח, ורופא הילדים צריך להתבונן בסיטואציה ולהבין שאם הילד לא ענה לו ליד ההורה והשפיל את הראש, זה העיתות שלו, זה העיתות שלו לכך שהילד בסכנה. והקמפיין תראו אותי מבקש מכל אחד מאיתנו לקחת אחריות על הילדים שנעלמו לנו בתקופת הקורונה. טוב, תודה רבה וכל הכבוד על היוזמה הזאת גברתי. תודה לכם.